ברוכים הבאים לפודקאסט של WeBenefit, מערכת הנעת החשבונות המובילה, המתקדמת, המפותחת, תכף תשמע לי יותר. אנחנו כאן עם אלירן, מייסד. היי, נעים מאוד. נעים מאוד. טוב להיות פה. ברוך הבא. מייסד ובעלי התוכנית. בוא תספר לנו קצת על עצמך, תספר על המערכת. אז אני מנכ"ל ושותף מייסד ב-WeBenefit. WeBenefit זה בעצם מערכת הנעת חשבונות שנבנתה למייצגים, לרואי חשבון וליועצי מס. המטרה דיגיטלית, המטרה העיקרית של המערכת היא בעצם חיזוק הקשר בין הרואי חשבון המייצג או יועץ המס לבין הלקוחות שלו. בעצם סינכרון בין שתי המערכות, בין שתי העולמות האלו, להגיע בעצם למקסום של הקשר, מקסום של התוצאות, גם לטובת המשרד ובטח לטובת הלקוח. לייצר ווין ווין בין שני הגורמים האלו. איך בעצם הגיע הצורך? איך הוקמה המערכת? אז אני בכובע נוסף, יש לי משרד משנת 2011, משרד רואי חשבון משנת 2011, וכל הזמן הרגשתי את הפער הגדול הזה בין המידע שהלקוח מקבל לבין מה שקורה אצלנו. כאילו היו שני עולמות נפרדים לחלוטין. כל מידע, כל דבר שלקוח היה צריך על התיק שלו, על העסק שלו, היה צריך לפנות לרואה חשבון, ובעצם לקבל את המידעים מאיתנו. זה גם הכל היה מגיע בדיליי, כי עד שהמידע היה מתאפס, ועד שהיה מרובד במערכות של הרואה חשבון, היה לוקח זמן. ובעצם לקוח היה חי בסביבה שהוא לא יודע מה קורה, פשוט לא יודע מה קורה. מצד שני, המשרדים היו בסיטואציה גם נורא בעייתית של המון עומס מטורף, של הדרכים לקבל את החומר, לקבל את המידע, לדבר עם הלקוח, היו כל כך מפוזרים, לקוח מעביר חומר ברמה פיזית, לקוח שולח חומר במייל, לקוח שולח חומר בוואטסאפ לעובד כזה או עובד אחר, בלגן מוחלט. לשמחתי, היה לי לקוח שהוא היה בתוכנה, שהתמחה במערכות דומות של הנעת חשבונות. שהיה לקוח אצלך בתור משרד רואי חשבון שנותן לו את השירות. בדיוק, לקוח כלקוח, וכל פעם אמרתי לו, תשמע, לא יכול להיות, פשוט לא יכול להיות. לא יכול להיות שאצל כולם, כל מערכת אחרת, כל גורם אחר, אני רואה שיש להם מערכות מותאמות, הרבה יותר מתקדמות משלנו, ודווקא אצל הרואי חשבון, יש פער אדיר טכנולוגי, פשוט חיים בעולם, כאילו, העולם לפני 15-20 שנה, לעומת מה שקרה לפני 4-5 שנים, היה זה, אותה עבודה, למרות כל הקדמה וכל ההתקדמות גם של המשרדים, גם של הלקוחות וגם של המערכות הדיגיטליות האחרות. ההתקדמות טכנולוגית. בדיוק, טכנולוגית באופן כללי. בקיצור, המשרדים היו בקאוס, ממש הרגשתי קאוס, כי אני הרגשתי שהמשרד כאילו מתפתח וגדל, אבל אנחנו הולכים לאיבוד, תוך כדי, אנחנו לא יודעים איך להתמודד עם הסיטואציה, איך להתמודד עם הקשר עם הלקוח, עם התקשורת עם הלקוח, עם האיסוף של הלקוח, כאילו כל לקוח לא היה ברכה, הוא היה, אוי, מה אני עושה עכשיו עם הלקוח הזה? כלומר, סליחה שאני קוטע אותך, גם בהתנהלות מול הלקוח, וגם בניהול הפנים ארגוני, כן? בשני היבטים, זה מאוד קשה, גם היום תמיד זה קשה, משרדי רואי חשבון בנויים בצורה כזאת, זה לא העסק היחיד שבנוי בצורה כזאת, שהוא עובד עם לקוחות שהם ריטיינר, אוקיי? אבל לא רק שהלקוחות הם ריטיינר, השירות הוא באמת קורה כל הזמן. הקשר מול הלקוח הוא קשר חי כל הזמן, כל חודש, כל חודשיים, יש כאלו פעם בשנה, אבל כל הזמן יש לך קונקשן מול הלקוח, תמיד. אז זה סוג עסק, אני מדבר דווקא על המשרד רואי חשבון, זה סוג עסק שמתנהג אחרת, אמור להתנהג אחרת. הוא כל הזמן בשירות, הוא כל הזמן בשירות מול הלקוח, הוא כל הזמן גם לספק ללקוח שוב, להגשת דוחות, שכר, מע"מ, דיווחים תקופתיים, כל הזמן הוא ברוטינה מסוימת, שמחייבת המון סדר, וקשר מאוד עמוק, שוב, בין הלקוח לבין המשרד, כאילו, כדי שהדברים באמת יעבדו כמו שצריך, גם ההשלכות של טעות כזאת או אחרת היא מאוד משמעותית, פספסתי חשבונית של לקוח, זה כסף, אין פה, כל דבר זה כסף, כל דבר גם נמדד בכסף, אוקיי, טעות של רואה חשבון לצורך העניין, ישר הלקוח אומר, רגע, לא נכנס לי, הפסדתי, זה בגללך, אוקיי, כאילו פספסתי חשבונית של לא יודע מה, של 2,000 שקל על איזשהו יועץ פרסום שלא הכניסו לי מאיזושהי סיבה, כי שלחו את זה בכלל לפה או לשם, מה שנקרא זה נופע עליך,
מקמטים את הטעות כל הזמן. זה יכול להיות בעצם דף שנפל מהניירות שהוא הביא, זה יכול להיות הכל מייל שעבר לספאם. לך תסביר מי השם, לך תסביר אם אתה השם, ברוב הרבה מאוד מקרים זה בכלל לקוח, אבל לא משנה, לא ניכנס לדינמיקות האלו, אבל לך נתחיל להסביר, השורה התחתונה שרואים את הטעות ומקמטים אותה בכסף, אוקיי? זה ממש אני יודע שעכשיו בגלל שלא הכנסת ל-X, הפסדתי Y, אוקיי? ואז זה עליך, אז יש הרבה מאוד לחץ, ויש המון חשיבות, באמת לעבוד בצורה שהיא מאוד סגורה, מאוד הרמטית, ושלא מפספסת שום דבר. על בסיס הדברים האלו, בעצם בנינו מערכת שתיתן מענה לכל הבעיות האלו. אז קודם כל, מענה אחד זה באמת, מבחינת המשרד, זה לעבוד בצורה הרבה יותר מסודרת. כל המסמכים מגיעים למערכת שהיא סגורה, מאוד מבוקרת. מבחינת הבטחת מידע. ברור, גם מבחינת הבטחת מידע, וגם מבחינת התפעול שלה. היא מאוד מאוד נוחה ומסודרת. לקוח יכול לשלוח גם דרך וואטסאפ, גם דרך מייל, גם דרך אפליקציה שיש לו, בעצם את המסמכים הרלוונטיים למשרד. המערכת יודעת מה שנקרא למשוך, נגיד יש וואטסאפ יהודי, שלחת למספר וואטסאפ הזה חשבונית, המערכת יודעת לזהות שזה הגיע מהמשרד שלך, ולשייך את זה כבר לתיק שלך, את אותו מסמך. לפי המספר טלפון. בדיוק, אותו דבר במייל, יודעת לזהות את המייל שלך ולשייך. אין צורך, קיבלת מייל סתם מחברת חשמל, אתה בסך הכל עושה פורוורד, אתה כלקוח עושה פורוורד, אתה לא מסתבך עם להוריד את הקובץ, להעלות את הקובץ ולשלוח בצורה כזאת או אחרת. לשמור אותו ובעצם להיות גם הנהלת חשבון של עצמי. הכל נכון, ויותר מזה, בסוף שאתה מעביר את זה למערכת שלה, בעצם גם הלקוח קצה, או לקוח של המשרד, שהוא מעביר את הכל, יש לו אחרי זה ארכיון מסודר, ארכיון דיגיטלי של הכל בצורה מאוד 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 מסודרת. אז בעצם הדברים הם מגיעים למשרד רואי חשבון בצורה מאוד מסודרת, מאוד מבוקרת, הם מגיעים אונליין. חלק מהבעיות של המשרדים, זה שהחומר היה מגיע במקרה הטוב מהראשון, גם לא בראשון, אבל לקוחות היום מתחילים להעביר את החומר בחמישי, שישי לחודש. או ב-15 שכבר ב-19 אתה צריך להגיש. ובמקרה הפחות טוב, שמה שנקרא, קורה לרוב גם, ב-15 לחודש או ב-19, שבשנים האחרונות גם היה אפשר ב-19. וכופים עליכם את העבודה בעצם, קיבלתם עכשיו את החומר, יש לכם יומיים, תעבדו עכשיו. יותר מזה, זה מייצר בעיה אקוטית בזה שהלקוח לא מבין, לא רק שובים באיחור, המשרד בלחץ אטומי, במשרד רואי חשבון, יש לו פתאום במע"מ דו-חודשי בעיקר, קפיצת לחץ מטורפת. קפיצת לחץ מצורפת. הפרופורציה בכמות המשימות שהוא צריך לעמוד בהן בתקופה מאוד מאוד קצרה, היא פסיכית. אז הלקוח שולח פתאום ב-14 לחודש, 15 לחודש, שצריך לענות את המסמכים. עכשיו, זה אולי היחיד ששולח ב-15 לחודש. איתו יש עוד כמה עשרות, כמה ויותר, ששולחים לך פתאום באותו יום מסה של חומרים שהם נזכרו, וצריך לאבד את זה, וצריך לבדוק שאין טעויות, וצריך לשלוח להם סכומים לאישור, הוא צריך לאשר את הסכומים שהוא צריך לשלם, צריך לבצע דיווחים, המון דברים שהמשרד נדרש לבצע, ששוב, יש משמעות לדיוק שלהם, יש משמעות מאוד גדולה לדיוק של הדברים האלו, בפרק זמן סופר קצר, סופר קצר. באמצעות המערכת הכל מגיע אונליין, הלקוח שולח כל הזמן את החומרים. אוקיי, אתה עכשיו תדלקת את האוטו שלך, אתה לא שומר את זה בתיקייה ומעביר את זה אחרי, אתה פשוט מצלם בוואטסאפ או באפליקציה, לא משנה מה, מצלם, שולח, שנייה בדיוק. זה כבר נהיה שיטת פעולה ללקוח, הוא מבין את זה, הוא מבין שזה גם אינטרס שלו, כי גם הלקוח לא רוצה לאבד מסמכים, גם הלקוח רוצה שהכל יעבור בצורה חלקה, והלקוח מבין שכל מסמך זה כסף. קנה מחשב, הוא מצלם, הכל כבר קורה אוטומטית, ברגע שהוא קיבל חשבונית הלקוח, הוא יודע באופן אוטומטית שהוא מצלם ושולח. זה גם לא מייצר אצלו עומס, וגם המשרד מקבל את כל הניירת הרלוונטית, המסמכים הרלוונטית בזמן אמת. בשוטף בזמן אמת. הוא מגיע כבר לראשון לחודש בהרבה מאוד מקרים שהוא מוכן. הוא לא מגיע ל-15 שהוא מתחיל עכשיו לרדוף אחרי הלקוח ולראות מה קורה איתו. כבר בראשון לחודש המשרד בהרבה מאוד מקרים יכול להיות מוכן. התיק כבר נקי. רק בוא נראה אם אולי חסר משהו קטן או לא חסר משהו קטן. נשלח ללקוח את האישור שרק יאשר לנו שהכל בסדר. חסכנו פה המון זמן עבודה בפיק של הלחץ, שהוא פיק מאוד משמעותי. בעצם בתור משרד רואי חשבון, הקטנת לי את הלחץ מבחינת, אם יש לי להגיש מע"מ דו-חודשי, במקום לעבוד
10 ימים מהרגע שהלקוח מגיש את החומר, אני יכול לעבוד לאורך כל החודשיים, תוך כדי שהוא שולח את הכל, בעצם את הפיק זמן הזה של 5-10 ימים הכי לחוצים במשרד. נכון, אני יכול לקדם אותם. לחודשיים. נכון, חודשיים, בדיוק, אני פורס את זה על פני כל התקופה. כן, מדהים. וזה מוריד לחץ בצורה מאוד מאוד משמעותית. מעבר ושוב, הלחץ הזה מאוד חשוב, הוא מונע טעויות. בסוף אנחנו מדברים על טעויות, על כסף שאנשים מפסידים. נכון. הלחץ, הסדר הזה, הארגון הזה מונע טעויות, שהטעויות האלה שוות כסף. אז זה, שוב, זאת נקודה אחת, הסדר והארגון. מעבר לזה, יש אוטומציות היום. היום מבחינת המשרד, המערכת כבר יודעת לזהות את המסמך באופן אוטומטי ולפענח אותו לפקודת יומן. אוקיי? פקודת יומן זה בעצם הרישום החשבונאי על גבי המסמך, נגיד, שלחת לי שוב הוצאת חשבונית של דלק, המערכת יודעת לבד כבר לרשום את הפקודה הרלוונטית. היא כבר אומרת, איתי, הוצאת דלק 200 שקל, אוקיי, הכל כאילו בצורה מאוד מסודרת, כל מה הוא מחלץ את הנתונים על סמך הצילום. ובעצם כל מה שנשאר למשרד זה לראות שהפענוח באמת תקין, ולאשר את הפקודה. בעצם חצי שנייה של עבודה. פעולת יומן הכוונה לסיווג לסוג הוצאה? כן, סיווג, גם להכנסות אפשר, כאילו מי שלא מפיק הכנסות דרך המערכת, יכול גם לשלוח הכנסות, ניגע בזה אולי טיפה בהמשך, אבל בעצם גורם למצב שהקליטת הוצאה עצמה, מעבר לזה ששוב, דיברנו על זה שהיא הרבה יותר רגועה, כי היא מתפרסת התקופה ארוכה, הקליטה עצמה היא פיזית, היא הרבה יותר מהירה, כאילו בפער אדיר, אתה עושה תיק בצורה, תוך מספר דקות, תיק שעה לוקח לך עכשיו, חצי שעה לעבוד עליו במקרה הטוב, לפעמים הרבה יותר גרוע, אתה מקצר את הזמן העבודה באמת ל5 דקות. באמת ל5 דקות. זה הרי שוב, אנחנו מדברים על האיסוף הנתונים של פעם, אני קורא לזה, אבל אם זה חומר פיזי שצריך למיין ולסדר אותו, אם זה לקבל חומר בכל מיני, שוב, אמרנו, דרך המייל, דרך הוואטסאפ, אתה תתחיל לרכז, הוא שלח לך 2 מסמכים מפה, ממסמך אחר משם, להדפיס, להוריד, בלגן שלם, הכל מגיע, מערכת סגורה, מאוד מאוד מסודרת, פענוח אוטומטי, 5 דקות עבודה, עבדת על הכוח בצורה הרבה יותר טובה, הרבה יותר נקייה, עם ערך אדיר, הרבה יותר מקצועי, אין אפס, כאילו, זה פשוט הרבה יותר מקצועי, הרבה יותר נקי. אז זה, שוב, עוד ניואנס שהמערכת, מה שנקרא, נותנת למייצגים. בתוך WeBenefit, כן. מה זה? בתוך, כמובן, הכל בתוך WeBenefit. נקודה נוספת בעצם זה, מעבר לזה יש לנו המון כלים, בעצם לרואה חשבון. עכשיו, חשוב גם לקחת בנקודה הזאת, זה שאנחנו עכשיו חסכנו עבודה למשרד המייצג, זה מפנה לו המון זמן, לתת טיפול הרבה יותר משמעותי ללקוח. המנגנונים של בקרה, של בדיקה של התיק, של לראות מה אפשר ואי אפשר לעשות, פתאום יש לו זמן לזה. נכון. אנחנו חוזרים שוב למערכות הטיפה יותר ישנות. כל הפעולות האוטומטיות האלה של לרכז חומר, לאחסן חומר, לסווג חומר, בעצם חסכת לו את רוב זמן העבודה שלו. כמות העבודה שהיית משקיע, שוב, בעולם הישן, היא מטורפת, היא לא משאירה למשרדים, משרדי רואי חשבון ויועצי מס, הקטנים והבינוניים אפילו בקצה היותר נמוך שלהם, היו בעצם משרדים של הנהלת חשבונות. לא היה להם אוויר לנשום כדי לייצר משהו אחר. אין אוויר, כאילו אין אוויר. אתה כל היום במרוץ הזה של עוד מסמך ועוד מסמך ועוד איזה אישור פה ועוד איזה משהו שמה, אתה לא מביא באמת את הערך הנוסף ללקוח, והלקוח מצד אחד כאילו קצת מתוסכל, הרבה פעמים, הוא אומר, רגע, לא פה, לא שם, הוא לא מבין את הסיטואציה. הוא לא מבין שבשכר טרחה הרואי חשבון מקבלים שכר טרחה נמוך, חד משמעית פר תיק. אוקיי, רואי חשבון מייצגים, אני מתכוון. אז נכון שכמות התיקים, וברוך השם הכל בסדר, אבל בפועל, בטח שוב אני אומר בעולם הישן, זה נשחק מהר מאוד, כאילו אין לך, אתה לא יכול, גם אם משרד רוצה, כאילו קשה לו, היה לו קשה מאוד להסתכל מלמעלה, אין לו אוויר, אין לו זמן לזה, הכל ניירת, הכל ארגונים, הכל בלגן, הכל טיפול, אתה לא מספיק באמת לתת עוד אקסטרה יחס ללקוח, כי באמת אי אפשר, באמת זה היה מאוד מאוד קשה, והלקוח לכאורה מתוסכל, כי הוא בעיניים שלו, מה שמעניין אותו זה לא כמה קשה אתה עובד על הניירת,
אותו מעניין התוצר הסופי של לקוח. זה מה שהוא רוצה, תוצר סופי. לא אכפת לי כמה זמן אתה עובד, לא, זה פחות מעניין אותי. בצדק. אוקיי, טעית, זה כבר, את ספר לי סיפור, מבחינת הלקוח, אני לא יודע אם בצדק, אני לא נכנס לזה. לא, בצדק, כי יש תמחור מסוים, שהוא הסכים לשלם זה אותו. העולם, זה שהלקוח, אם הלקוח צודק או לא צודק, זה משהו אחר. אוקיי, נדבר אותו בכובע של חשבון עכשיו. אם הלקוח צודק או לא צודק, זה משהו אחר, בהרבה מאוד מקרים, אבל זאת הסיטואציה, זה העולם, כאילו, אני צריך להתאים את עצמי לסיטואציה הזאת. ולקוח לפעמים דורש הרבה פעמים דברים שהמשרד באמת לא יכול לספק, כי הוא קצת לא מבין את הקשר בין זה בין שירותי, נקרא לזה הנעת חשבונות פלוס, שמשרדים היו נותנים, לבין שירותים של ניהול כספים, שהרבה פעמים, שוב, בגלל שיש ריטיינר וקשר שהוא מתמשך, הרבה פעמים העסק חושב שרגע, אתה בעצם... מגיע לי הכל. הכל, אבל זה משהו אחר לגמרי, לנהל כספים, לתת לך שירותים שהם יותר ייעוץ ויותר דברים, זה משהו אחר, זה כובע אחר, וצריך לזה זמן אחר, והזמן הזה צריך להיות מתומחר אחרת. אז בעצם מה שאנחנו היום מאפשרים, זה לשחרר לך הרבה זמן, להסתכל על דברים בצורה הרבה יותר נוחה ושקופה. למשרד, אני אומר, אל מול הלקוחות שלו, ואז בעצם שוב, הערך הוא אצל שני הגורמים, גם המשרד, הרבה יותר אוויר, הרבה יותר מסודר, גם הלקוח מקבל עבודה הרבה יותר טובה, הרבה יותר טובה. אז עוד נקודה עוד בנפיט, שאנחנו נותנים למשרדים, זה באמת, בנינו שם הרבה מערכות בתוך המערכת, זה לא רק הנעת חשבונות, קליטת תוצאות, זה ממש לא זה. יש לנו מערכות לניהול דיווחים, מערכות לניהול משימות, ממשקים מול מס הכנסה של אוטומציה של ביצוע תשלום ודיווח מתוך המערכת ישירות למס הכנסה. יש לנו ממשקים לאיתור הוצאות קבועות, לדוגמה, אני יכול לדעת להיכנס לתיק שלך בשנייה אחת, ולראות את כל ההוצאות שאני יודע שאתה אמור להביא לי, ולא הגיעו באותו חודש. מדהים. אוקיי, אני יודע שבלחיצת כפתור אני יכול לראות שלא שלחתי לי את ההוצאות חשמל שלך, ואת ההוצאה של בזק, ועד ישלח לך הודעה בשנייה. ישלח לך הודעה, רשימה של הוצאות שעדיין לא התקבלו, אוקיי, אתה מבסוט, איזה יופי, איזה מסודר, הכל נורא מאורגן, וגם המשרד רוצה, זה אינטרס של המשרד לא לפספס ולראות כמה שיותר טוב מול הלקוח. אז גם בקורות של הוצאות קבועות, יש לנו ממשקים לעריכת הצהרות הון ועריכת דוחות שנתיים, יש לנו ממשקים לסימולציות מובנות, בעצם בתיק של הלקוח באופן שוטף, הרי יש כל העניין הזה של מקדמות מס הכנסה וביטוח לאומי, זאת נקודה שאולי הייתה הכי קריטית במשרדים, דיברנו על זה שלא היה זמן להסתכל על הלקוח, למשרד לא היה יותר מדי זמן להסתכל על הלקוח, ואחד הדברים העיקריים זה בעצם היה לבצע לו את הסימולציות האלו, סימולציות כאילו, לקוח משלם מקדמות, אתה מכיר איך זה עובד? אלו המחשבונים בעצם? יש מחשבונים מובנים, יש מחשבונים גם באפליקציה, לאו דווקא אלו, ונדבר על מחשבונים בתוך המערכת של הרואה חשבון, דווקא כרגע אני מתייחס למקדמות מס הכנסה וביטוח לאומי. אז מה שקורה, לקוח קצה, עסק, אמור לשלם מקדמה, כל חודש על ההכנסות שלו, מקדמת מס. המקדמת מס זה בעצם לא תשלום סופי, זה תשלום על החשבון, שהוא נגזר מערכת רווחיות מסוימת. בסופו של דבר, יש את הדוח השנתי, ושם רואים באמת כמה היית אמור לשלם, ומתוך זה יש הפרשים, הפרש לתשלום, הפרש להחזר, אם שלמת יותר, אתה מקבל החזר, אם שלמת פחות, אתה אמור להשלים. עכשיו, בשני המקרים צריך להיות מאוד מדויק. למה? כי פתאום אתה כלקוח יודע ששילמת לביטוח לאומי לצורך העניין 1,000 שקל בחודש, ואתה מבסוט. שילמתי 1,000 שקל, הכל בסדר אצלי, הרואה חשבון מטפל בי, לא מעניין אותי יותר מדי. הפתעה בסוף שנה. מגיע לסוף שנה, הרואה חשבון שהיה עם כל הארגזים עליו, אוקיי? לא הספיק, לא עשה מספיק, לא מגיע לזה, פשוט לא היה מגיע לזה, אוקיי? מגיע לסוף שנה, אומר לך, חביבי, יש לך עכשיו 20-30 אלף שקל הפרש, אתה מקבל חום, כי אין לך מושג מאיפה זה בא לך עכשיו הסכום הזה, אין לך מושג, אתה מבחינתך שילמת, אמרת לי לשלם כל חודש מקדמה ככה, לביטוח לאומי, אמרת לי מס הכנסה ככה, אני יודע שאני בסדר, בינתיים הכסף הזה, לא יודע, עשיתי, טיילתי, קניתי, לא משנה מה, אבל הכסף הזה כבר בחוץ בהרבה מאוד מקרים, אוקיי? עכשיו אתה בא לה עם 30 אלף שקל, זה הרבה מאוד אנשים, זה לא מדבר, זה יכול להיות גם 30, וזה יכול להיות גם מספרים גרנדיוזיים, וגם 3,000 שקל לעסק מסוים, זה יכול להיות מאוד כואב, כל אחד והסיפור שלו, ואי אפשר לזלזל בזה, כאילו, גם 3,000 שקל לעסק מסוים, זה כואב, חד משמעית. אני מכיר אנשים שוויתרו על אותם עצמאים בגלל הסיטואציות האלה. נכון, כי זה נורא, בניגוד לשכיר שהכל נורא מסודר, הכל כאילו נורא ברור, אני חי על הנטו שלי,
זה מה שנכנס לבנק, מזה אני יודע שאני חי, עצמאי אין לו מושג. אין לו מושג. ותמיד הוא כאילו, פתאום ההפתעות האלו היו גורמים להמון נטישות של לקוחות, את המשרדים, על זה היה מתפוצץ כאילו, המון דברים היו מתפוצצים, בעיקר על הסיטואציה הזאת, של איך פתאום יש לי כזה הפרש, להתראות אני עוזב. לקבל את הקריזה, אני עוזב. המון משרדים, ושוב, זה היה באמת, אני מדבר שוב על העולם הישן, היה באמת מאוד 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 קשוח לבצע מעקב צמוד, כאילו, גם התקשורת הייתה יותר בעייתית, וגם להתחיל לעשות סימולציה שהייתה הרבה יותר מורכבת, במערכת נפרדת, הרבה יותר מורכב. אגב, יש את הצד השני גם שבמקום לשלם את פחות ממה שצריך, לשלם הרבה יותר ממה שצריך כדי לפגוע, וזה פוגע בתזרים החודשי של העסק בעצם, כן? פה, אולי זה עדיף, אבל זה אינדיבידואלי. יש פה, ברמת העיקרון, בעצם הסימולציות, אם אתה שלם יותר, יש לך לתשואה, לא נכנס לזה, אבל הרבה פעמים יש לך לתשואה, אבל גם בסוף אתה רוצה לדעת מה יש לך, מה אין לך. זאת השורה התחתונה, גם כאילו הפתעות לחיוב. לא רוצה לתת, לא רוצה לקבל סוף שנה. יש כאלה שאומרים לך, עזוב, הרוב אומרים לך, בדרך כלל, לא אכפת לי לשלם, רק לא להיות בחוב. אנשים רוצים שקט, רק לא להיות, זה סתם, זה התנהגות צרכנית, אני קרא, זה של לקוחות בהרבה מאוד מקרים, רוצים שקט, לא רוצים להיות בחוב. אבל שוב, זה כבר, אבל זה נכון שבסוף אתה רוצה להיות מדויק. מה שאנחנו נותנים במערכת, האפשרות הזאת, כל חודשיים, המערכת אומרת לך בדיוק, אוקיי? כמה הפער של כל לקוח שלך. טבלה מסודרת, שאתה רואה את כולם, אתה רואה שאיציק בפער של 1,000 שקל לחיוב, ברכה לזיכוי וכן הלאה, ואז אתה ישר יכול להגיד, רגע, נכון שאתה לא על כל שקל, ישר מה שנקרא, מדבר עם הלקוח, כי זה לא רלוונטי, תמיד יש שינויים לפה ולפה, במהלך השנה, כעצמאי, ההכנסה משתנה כל הזמן, אבל זה נותן לך אינדיקציה איפה יש לי פער גדול. יש לך זמן להסתכל מלמעלה. יש לי זמן, ואז אני רואה, רגע, אני רואה שכבר יש לו פער של 15,000 שקל, בוא, נעצור פה עכשיו. אוקיי? אם אנחנו לא עוצרים עכשיו, אנחנו בבעיה, כאילו, הוא בבעיה, אני בבעיה, בוא נטפל בזה עכשיו. אז אצלנו העבודה כזאת על כל התיקים, היא כאילו בכלום, באמת, לא רוצה לקמת את זה בזמן, אבל בכלום זמן, בכמה שעות בודדות, אתה יכול לעבור על כל התיקים שלך במשרד, ואני מדבר על משרדים עם מאות רבות של תיקים, שממש בכלום זמן יכולים לקבל אינדיקציה מאוד מאוד משמעותית, וישר להרים את הדגלים האלו, להרים את הדגל ולהגיד, רגע, הוא משלם הרבה יותר, הוא משלם הרבה פחות, בוא נדבר עם הלקוח, אתה מטפל בזה נקודתית כבר במהלך השנה השוטפת, ואז אתה מונע את האי נעימות הזאת בסוף שנה. אז זה שוב עוד כלי שקיים אצלנו בתוך המערכת, יש עוד כלי שמה שנקרא, בכלל יש מחשבונים, בנינו מעל 20 מחשבונים בתוך המערכת שיושבים שם. הסוכן AI, חיטאתי קצת בתוך האפליקציה. אז יש את המחשבונים קודם כל, שזה כלים למשרד, כרגע נדבר על הצד של המשרד, אולי אחרי זה נדבר טיפה על הצד של הלקוח, מעל 20 מחשבונים שעוד יהיו הרבה יותר, לתת המון, אם זה מחשבונים של עלות מעביד, ושל חישובי מס, ושל חישובים כמה להפריש לפנסיה, או לקרן השתלמות, שכל עובד יכול להשתמש בהם, והבעלים מן הסתם. בעצם נוסחאות שאני מזין נתונים ומקבל תשובה. כן. בתור המשרד. בעצם, כן, המון ככה, לתת מענה מהיר, הרבה מאוד בעיות ושאלות, נכנס, מכניס מה שאני צריך להכניס, ומקבל תשובה מהירה. הוספנו עכשיו לאחרונה, סוכן AI אמיתי, אבל כאילו לא, כאילו הרבה פעמים מדברים על הפענוח, על ה-OCR כפתרונות AI, והוספנו משהו שהוא הרבה יותר משמעותי. מה שאנחנו הוספנו זה א', מענה לשאלות מקצועיות ב-AI, זה אומר מאגרי מידע שאנחנו בונים אותם, והם גם נתמכים על ממשקי AI חיצוניים, אבל קודם כל, זה עובד על מאגרי מידע שלנו. אייג'נט שאימנתם, אתם לא מסתמכים על סוכן, הוא קודם כל ניגש לאייג'נטים שלנו, מה שנקרא, ולקבל את המענה אצלנו. אם הוא לא מוצא את המענה אצלנו, שוב, הסוכן עצמו, הסוכן AI, אם הוא לא מצא את זה במאגרים שלנו מאיזושהי סיבה, אז הוא נעזר במאגרים חיצוניים. אבל זה שזה מאגרים שלנו, זה אומר שלרוב התשובות יהיו הרבה הרבה יותר טובות ואיכותיות, מאשר מאגר חיצוני, שאתה שואל שאלה כזאת או אחרת. אז זה גם מאגרים מקצועיים, גם מאגרים תפעוליים של איך להשתמש בתוך המערכת, ומה שאנחנו עכשיו מכניסים, זה בעצם מאגר סוכן על ניתוח מאגרי המידע הפנימיים של המערכת. מה זה אומר?
אני יכול לרשום שאלה. כל הלקוחות שבתוך המערכת. כל הלקוחות שבתוך המערכת. אני רוצה עכשיו לרשום שאלה, איזה מהלקוחות שלי קפצו בהכנסה שלהם ביותר מ-50% בחודש האחרון, לעומת כל השנה. הוא פשוט יביא לך רשימה של כל הלקוחות שלך, שקפצו ב-50%, לעומת הממוצע השנתי שלהם. איזה לקוחות לא דיווחו מע"מ, למרות שיש זה גם בדוחות אחרים, יביא לך את הרשימה. אתה פשוט תדבר עם המערכת, מדהים. היא תחלץ כמעט כל מידע רלוונטי שקיים במערכת, איזה עוסקים פטורים עוברים את התקרה, או עתידים לעבור את התקרה, איזה עצמאים שלא נמלה הגדרה עוברים את התקרה, כל מיני שאלות כאלו שהן מאוד מאוד רלוונטיות, ומאוד קשה להגיע להם אחד-אחד, מה שנקרא AI אמיתי. AI אמיתי, שאתה סוכן AI שבאמת עוזר לך, באמת מחובר למערכת, ונותן תשובות על המערכת, על המידע הרלוונטי, ומנתח אותו ומנתח אותו בצורה הכי טובה שיש. זה כלי אדיר למשרד שצריך להתמודד עם המון עומס ולחץ. מה נשאר לרואה חשבון לעשות? לא, זה לא בדיוק מה נשאר לרואה חשבון יש המון. כל התפעול נרגיש לי בחוץ, גם הנוסחאות. לא, זה טעות אדירה. לא רואה חשבון הולך להיעלם, גם לא העובדות של הרואה חשבון הולכות להיעלם, ממש לא, זה לא הסיפור. המערכות האלו מייעלות עבודה. כל מערכת היא מייעלת עבודה בצורה מאוד מאוד משמעותית, היא הופכת את העבודה, כמו שציינו, להרבה יותר מסודרת, הרבה יותר יעילה, הרבה יותר לעמוד במסה. מכל הכיוונים, לעמוד במסה. היא באמת בונה איזשהו עולם טוב יותר למייצגים, אבל בסוף, מי שמכיר את המשרדים, הקשר מול הלקוח הוא הרבה מעבר. אוקיי? הקשר מול הלקוח הוא בהמון פינות, הוא המון פינות, כאילו, ובגלל זה יש לזה הרבה משמעויות, כי אם דיברנו על זה בהתחלה שהלקוח, הוא רוצה בעצם את היחס, ולא היה אכפת לו שתעבוד עכשיו, לא משנה כמה בלגן, בזבזת על קליטת נתונים, זה לא מעניין אותו. הוא רוצה בסוף את היחס, את האינפוט שלך, את הידע שלך, את העין שלך. זה מה שהלקוח רוצה ממך כמייצג. אוקיי? את הערך שלך. את הערך שלך. את זה הוא קונה בסוף. זה מה שהכי דחוף לו. אוקיי? כל המערכות שלנו, של אחרים, הן נותנות לך אפשרות להיות יותר אתה, מה שנקרא בסוף, מול הלקוח. להביא את עצמך לידי ביטוי מולו. יש תחרות. מה זה של אחרים? יש תחרות בתחום. יש תחרות. יש עוד מתחרים, כן. לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. לא ניכנס לשמות, אבל אני כן רוצה לגעת ב-We Benefit בנושא הזה. אז עוד משהו אחד לגבי המערכת עצמה שדיברנו, לגבי יכולות, מאוד חשוב, גם הקטע שיש לנו, דיברנו על AI, יש לנו חתימה ירוקה, לרואה חשבון בתוך המערכת, ממשק שהוא build in, להחתים לקוחות, עם אישור של מס הכנסה כמובן, דוחות שנתיים, בהצהרות הון, שאתה יכול להחתים את הלקוח, כל מסמך בעצם, אתה יכול לשלוח לחתימה של לקוח, ולקבל אותו בצורה מאוד ברורה ומאוד מסודרת, באמת יש עוד הרבה דברים, ויש עוד המון דברים בדרך. מה הבידול? יש כפולה שנכנסת בקרוב, שזה יהיה בשורה... נדבר עליה. מאוד משמעותית, נדבר עליה, תיכנס בעזרת השם, סוף שנה, תחילת שנה הבאה, והיא תהיה, מקווים שתשנה את כללי המשחק, מה שנקרא. מה הבידול? אז מה הבידול? קודם כל, אני חושב שאנחנו באמת באים מתוך המשרדים. אנחנו כאילו בונים את זה על סמך חוויה אישית עמוקה, כאילו. וגם פערים שקיימים היום, אנחנו מכירים אותם, כי אנחנו עובדים איתם. אנחנו יודעים איפה הפערים, אנחנו מכירים מאוד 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 טוב את המשרד עם כל הדינמיקות שלו, ואת הלקוחות עם כל לסוגיהם ולמיניהם, עם כל הדינמיקות שלהם. אנחנו פשוט יודעים איך זה עובד. אנחנו יודעים מה התגובה של לקוח לכל דבר, מה הקושי של כל דבר. אנחנו באים, לא מסתכלים מבחוץ ומנסים לנתח, אנחנו חיים את זה ביום יום. אז אנחנו יודעים, א', לבנות מערכת שהיא מאוד מאוד, לדעתנו, מאוד מותאמת לסיטואציות האלו, מאוד מכוונת ככה לכאבים, באמת מכוונת לכאבים, ומעבר לזה אני לא אוהב לדבר על מחיר, כי לפעמים אנשים לוקחים את זה הפוך. המחיר שלנו הוא by far יותר משתלם מכל מערכת אחרת, בפערים אדירים. פערים אדירים, שלפעמים אנשים קצת לא יודעים איך לאכול את זה, וחושבים שיש פה איזשהו קאץ', שיש פה איזה משהו, הם מחביאים משהו. יש איזשהו סיפור מסוים, ואין. אין סיפור מסוים. לפני שניגע באיך, אני אגיד לך מה המטרה שלנו. המטרה שלנו היא באמת לרוץ עם המשרדים. אוקיי? אנחנו יודעים
שאין תחליף למשרדים. אנחנו מבינים את זה, אנחנו חיים את זה, דיברנו על זה קצת מקודם, על הערך של המשרד, אין תחליף למשרד. ובגלל שאנחנו באים למשרדים, אנחנו רוצים להרוויח איתם, אנחנו לא רוצים להרוויח עליהם. ואני לא אומר את זה בציניות, אני אומר את זה באמת, האינטרס שלנו, הראייה שלנו, איך אנחנו מרוויחים ביחד עם המשרד, לאורך זמן. אני יודע מה המשרד שם אצלי. שמשרד עובד איתי, או עם כל מערכת אחרת. הוא שם את הכל. הוא שם את כל הלב שלו, את כל המידע שלו, שימוש שלו. אם אני לא אעבוד, אם אני כמערכת לא אתן לו, מה שנקרא שירות טוב, השירות שלו מול הלקוחות ייפגע בצורה מאוד משמעותית. הוא שם המון, באמון שהוא נותן בי, אוקיי? ואנחנו גם יודעים להעריך את זה, וגם אנחנו מבינים את הערך הזה של משרד מייצג. אנחנו מבינים שהוא לא הולך להיעלם, הוא לא יעלם, פשוט לא יעלם. משרד מייצג, הוא ישתנה בסיטואציה שלו, הוא יהפוך לדעתי יותר ממשרדים שמתפעלים הנהלת חשבונות, למשרדים שנותנים יותר שירותי ניהול כספיים, ייעוץ וכן הלאה. על בסיס הנתונים ועל בסיס התפעול שהם עושים גם. הלקוחות של המשרדים מייצגים דורשים כבר לעבוד? כי הם מכירים את השוק הרי. אני עברתי רואה חשבון אחד או שניים במהלך העסק. אז זה אולי עוד נקודה רגע לגבי הבידול שדיברת עליו, ואני רוצה לגעת דווקא בקטע הזה של התמחור. אז המחיר שלנו באמת במאות אחוזים יותר נמוך מאחרים. לא באחוז, לא בשתיים, לא ב10-20, אפשר לבדוק אותנו, פשוט לבדוק. לקבל הצעת מחיר מאיתנו לגבי תפעול של X לקוחות, לעומת כמה יעלו אותם X לקוחות במקומות אחרים, והפערים הם אדירים. הפערים הם אדירים כי אנחנו בעצם, אנחנו לא, היום רוב המערכות החדשות גובות פר לקוח. יש לך לקוח X, כאילו, אני ארוויח איתך ביחד, אני ארוץ איתך ביחד, כל לקוח שלך, אני איתך ביחד, אנחנו שותפים, אנחנו חברים. אצלנו זה עובד טיפה אחרת, אני מוכר לך מערכת, מודול. באותו מודול, אתה כבר יכול לעבוד עם כל הלקוחות שלך. כבר עם המודול הבסיסי שאתה מקבל ממני, אתה יכול לעבוד ב-175 שקלים, בתכלס אתה יכול לעבוד עם כל הלקוחות שלך, יש לי לקוחות שזה מה שהם משלמים וזהו. אם יש לי 100 ואם יש לי 1,000? ואם יש לך 100 ואם יש לך 1,000, עם זה אתה יכול לעבוד. כאילו, אתה יכול ממש לעבוד, אתה לא מחויב לכלום, יש לנו לא מעט לקוחות שזה מה שהם משלמים, לא רוצים שום דבר, אז שהם את 175 שקל, לעבוד עם מה שיש לנו, ועם זה אנחנו רצים. וזה בסדר. יש תמחור נוסף בשני מקרים, מעבר למחיר בסיס. אחד, זה אם לקוח קצה כביכול, מתפעל את האפליקציה גם בצד ההכנסות שלו, אם זה דו צדדי, גם אצל המייצג וגם אצל הלקוח. הלקוח קצה בכל מקרה מקבל אפליקציה, אבל אם הוא רוצה להשתמש באפליקציה, גם לצורך תפעול עסקי שלו, לא רק לקשר מול המייצג, אלא גם לצורך תפעול עסקי שלו, אז פה יש עלות נוספת, שגם היא נמוכה בצורה משמעותית מכל מערכת אחרת, אוקיי? אז זה מודול אחד שהוא בתשלום, לכאורה נוסף, אבל הוא לא מחייב. הלקוח לא חייב להפיק חשבוניות דרכנו. אנחנו חושבים שזה עדיף, אנחנו חושבים שזה ערך מוסף, אנחנו גם מבינים שעושים את זה. כאילו אנחנו לא כופים את זה, כי אנחנו מבינים שהם יקחו, זה טוב. אז אין לי מה לדחוף לו את זה בכוח. אבל זה קיים, וזה מודול אחד שהוא בתשלום נפרד. מודול נוסף שהוא בתשלום נפרד, זה בעצם הפענוח האוטומטי, אוקיי? שגם פה אנחנו מביאים ממש בחירה, יש לך 300 לקוחות, אתה יכול לבחור עם איזה לקוחות אתה רוצה לתפעל את ה-OCR, OCR זה הפענוח האוטומטי, ואתה יכול להגיד, לקוחות האלו כן רלוונטיים לי, לקוח הזה לא רלוונטי לי, לקוח ממוצע שולח, וזה במה שנקרא, יש לנו מספיק מאגרי מידע כדי לנתח את זה, שולח כ-20 מסמכים בחודש, זה יוצא בערך 2-3 שקלים פר לקוח, שאתה בוחר להכיל עליהם את ה-OCR. אוקיי, שוב, זה לא מחייב. יש הרבה מאוד משרדים שלא משתמשים ב-OCR ומעדיפים לקבל את החומרים ולהקליד אותם, שוב, רואים את המסמך, מוצג, מקלידים אותו, מאשר שיהיה פענוח שיערוץ בצורה אוטומטית, ואז הם רק יאשרו אותו. או שרק עם חלק מלהם. או שרק חלק, אנחנו בכל סיטואציה בתוך המערכת, אנחנו לא כופים עליך שום דבר. אנחנו אומרים לך, תעשה מה שאתה רוצה. אתה לא רוצה, לא צריך. אנחנו יודעים שאנחנו מוכרים משהו טוב. אני מאמין שאתה מוכר משהו טוב, כאילו, בוא, תיקח לבד מה שאתה רוצה. אוקיי, לאורך זמן, וזה מוכיח את עצמו, אנשים מבינים שיש לזה ערך,
ערך משמעותי, שהעלות תועלת היא מאוד מאוד משמעותית, ולוקחים, וזה כאילו, על הקו הזה אנחנו הולכים. עכשיו, גם אם התוספות האלה שנדבר עליהן, כאילו גם אם היית בוחר לכל הלקוחות שלך, ומכיל על כולם את כל אותם תוספות, אוקיי? המחיר עדיין נמוך בצורה משמעותית, ואני אומר במאות אחוזים, ממערכות אחרות. עכשיו, יש המון לקוחות שכאילו, אתה גם לא צריך, יש לך לקוח שבא פעם בשנה בשביל זה, עכשיו אתה צריך לשלם עליו כל חודש. כאילו, נגיד על OCR, על זה, על פה ושם, או לא יודע, לא נגיד, עזוב, הוא שלח לי כמה זה. למה אני צריך לשלם עליו מחיר של ריטיינר חודשי? ועוד כהנה וכהנה סיטואציות, אני ככה לא נכנס לכולם, אבל באמת אנחנו נותנים לך לבחור את המערכת, לבנות אותה, לפי הצרכים שלך, כדי לא לשלם סתם. אין לנו צורך שתשלם לנו, לא מוכרים, היינו יכולים למכור בנקים, אוקיי? והרי תמיד שאתה מוכר בנק אתה מרוויח. אוקיי? כי אתה מתמחר את הלמעלה. נכון. אתה מתמחר את הלמעלה, הלקוח הוא בסדר, הוא רואה סכום אחד, וזה, שוב, ללקוחות לפעמים קשה להבין, כאילו להכיל את זה, הם שומעים פר מסמך, זה נשמע להם כאילו יותר. ואם הייתי אומר להם לפעמים, כאילו הייתי אומר להם מחיר כולל, אולי זה היה כאילו יותר פשוט להם. אבל תכלס זה יוצא להם הרבה פחות, זאת האמת. המטרה שלנו הייתה שזה יצא להם הכי רלוונטי והכי נכון, כאילו לא לגזור עליהם קופון, אנחנו בכל סיטואציה באמת חושבים איך זה טוב לנו וטוב להם. גם אני רואה בזה fair enough, תשלום פר שימוש. נכון. זה מוכיח את החזון שלכם ואת התמחור שלכם ללכת יחד עם הלקוח לאורך טווח, כן? ולא לנסות להפוך פר חודש להרוויח כמה שיותר על אותו לקוח או על אותו משרד מייצג שמשתמש בתוכנה. חד משמעית, העניין הזה של לקוח לקוחות שבוחרים משרדים, קודם כל, שבוחרים מערכת, הם רצים עם זה. אוקיי, אתה רץ עם זה קדימה. אתה רץ עם זה להרבה מאוד שנים. מאוד חשוב לשים לב, אם אתה בוחר מערכת שרצה איתך גם. אם המערכת שהיא רצה איתך היא כאילו איתך, או שזו מערכת שמרוויחה עליך. אוקיי? והפערים במחירים, שאתה יודע, גם לפעמים אתה יכול להיות בחודשי לקוח, המשרד להגיד, לא יודע, עוד 2,000 שקל, עוד 3,000 שקל, עזוב אותי עכשיו לעבור. כשאתה מסתכל על 20 שנה קדימה, 15 שנים, 10 שנים, שהמערכות האלו בטוח יהיו שם, נדבר אנחנו ואחרים, אוקיי? אז 3,000 שקל בחודש, 2,000 שקל בחודש, זה 24,000 שקל בשנה, 240,000 שקל ב10 שנים, ואתה לא מקבל יותר. כאילו, אני ידעתי תקבל הרבה פחות, שוב, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה. אני יודע מה אנחנו נותנים, אני יודע גם מה אנחנו ניתן. התמחור הוא חד משמעית, לא בא על חשבון איכות. חד משמעית, ואני אומר את זה בצורה הכי ברורה שיש. אין פה התפשרות של מילימטר על איכות. אנחנו פשוט יודעים לעשות את הדברים טוב יותר. תכלס, אין לי כאילו, אנחנו יודעים לעשות את זה טוב יותר. וזה מוכיח את עצמו, יכולים לבדוק אותנו, יכולים פשוט לראות את המערכת, לראות את המחירים, לראות אם באמת יש פה אותיות קטנות או לא, אם אני לא מספר איזה סיפור ובסוף מתחבא איזה משהו, אוקיי, אין התחייבות אלינו, אתה לא מתחייב לכלום, מחר אתה רוצה לעזוב, זהו, הכל בסדר כאילו, שום התחייבות, כלום, אפס התחייבות. שוב, מתוך הבנה ואמונה, שאם אנחנו נותנים את מה שאנחנו נותנים, אין סיבה שיהיו בעיות. אין סיבה שיהיו בעיות. ואם אנחנו לא מספיק טובים, הכל בסדר, אנחנו לא מספיק טובים, הכל, מה שנקרא, נשפיל מבט וזה מה יש. מדהים. אוקיי. אני יודע שיש היום משרדים מייצגים, שנקרא להם עדיין אולד סקול, כן? עדיין עובדים ברמת הניירות. אתה רואה אליי כל חודש למשרד, תן את הניירות, תן את הקלסר. קודם כל, כמה כאלה יש היום? האם כולם כבר עובדים איזושהי מערכת? ומי שלא, איך הוא נשאר ככה מאחורה? מה הוא מפספס? ראיית חשבון זה מקצוע שמרני מאוד, מאוד, כאילו. עכשיו משרדים שעובדים עשרות שנים, לפעמים 20 שנה ו30 שנה עם אותם מערכות, מאוד קשה לבוא ולהגיד להם, חבר'ה, בואו, אנחנו עושים פה איזשהו שינוי. אני זוכר את עצמי במשרד שלי, שהתחלנו את הדרך וניסיתי להטמיע את המערכת שלי, היה להם קשה לבנות, כאילו הן רגילות למשהו שהם עובדים איתו לא מעט זמן, ופתאום אתה בא לי עם איזה משהו חדש. זה גם היה נורא מרתיע אותם בהתחלה. רגע, אולי יש פה, דיברנו על תחלופה, להחליף אותם, אז לא החלפתי אף עובדת. ברוך השם, רק גדלנו עם העובדים. אז הרתיע אותם משני מקרים, גם הסביבת העבודה החדשה הזאת, וגם אולי יש פה משהו שבסוף אני מכניסה פה איזה משהו מהדלת האחורית, ששם אותי אחרי זה בבעיה, אותי כעובדת בבעיה. אז
אז בעצם אותם משרדים ותיקים, לי עוד היה אינטרס בהתחלה לדחוף את זה, מה שנקרא. לפעמים לא רוצים שינויים. לא רוצים שינויים, הם נורא שמרנים, והם מעדיפים... מה זה? מפחדים מההסתגלות. כן, אתה רגיל למשהו, זה מה שאני מכיר, זה מה שאני יודע, עזוב אותי, אני עובד, ברוך השם, מרוויח כסף, בדיוק, אני עוזב, מה שהם מפספסים, עזוב את כל העניין הזה של החיסכון בזמן שדיברנו בתפעול וסדר בארגון וטה, שם את זה בצד, הכל בסדר, תעשו מה שנוח לכם. בסוף העולם החדש של הלקוחות כבר לא שם. וזאת היא הבעיה האקוטית של אותם משרדים, מה שנקרא old fashion. למה שאלתי לפני, הלקוח קצה, כבר יש לו דרישה לעבוד עם משהו הרבה יותר נוח. לקוח שעובד איתי, או עובד עם משרד של WeBenefit או מערכת אחרת, אוקיי? רגיל לקבל מידע זמין, מידע באונליין. רגיל לקבל שקיפות מול הרואה חשבון שלו. אוקיי? רגיל להעביר את המסמכים בצורה מאוד פשוטה. שתבוא אליו עכשיו כמשרד, מה שנקרא, שעובד אחרת, הוא לא יבין אותך פשוט, הוא פשוט לא יבין מה אתה רוצה מהחיים שלו. זה כמו שתגיד עכשיו, שתלך לבנק, ויגידו לך, כן, הפקדות צ'קים תבוא אלינו, משיכת מזומן תבוא אלינו, לפקידה, אתה רוצה מצב חשבון גם, תבוא לפקיד. מה אתה רוצה מהחיים? אתם לא, זה לא, זה כבר לא שם. הם כבר לא שם. הלקוחות החדשים כבר לא שם. אז יכול להיות שאתה משרדים, שוב, זה ברור שהם נכנסים לשם, אנחנו רואים את זה. גם היותר ותיקים ויותר יותר כאלו שהתרגלו למשהו מסוים. הם מבינים שאין להם ברירה, אוקיי, גם אם ניסו להילחם בזה, אבל הדרישה היא תהיה מהלקוחות כבר, כאילו, אתה רוצה לקוחות, אתה חייב לספק להם את השירות הזה, אתה חייב לתת להם את הערך הזה. שוב, זה ערך ללקוח, אנחנו דיברנו על כל הערכים לטובת המשרד, אוקיי, או על חלק מהערכים לטובת המשרד, יש פה ערך אדיר ללקוח, שהוא לא יוותר עליו, הוא לא יכול להיות שהוא יגיד, אני הולך לרואה חשבון למסור לו ניירת עכשיו, וחבר שלו יגיד לו, מה, אתה גנוב? או שהוא יצטרך עכשיו איזשהו מסמך, לראות איזה רווח והפסד, ואין לו מושג מה קורה אצלו, והחבר שלו או החברה שלו מוצאים לו באפליקציה, והנה, זה מה שיש אצלי. כאילו, זה כבר לא אותה שפה, זה לא אותו עולם. מעבר לזה... זה ייעלם לגמרי. זה, שוב, נבואה ניתנה, אתה יודע למי, אבל אני מניח שכן, שזה ייעלם. אני די משוכנע שזה ייעלם. מעבר לזה, הנקודה שרציתי לגעת בה, זה הקטע הגיאוגרפי, שזה מאוד מאוד חשוב. היום לקוחות חדשים, אוקיי, כמעט לא מגיעים פיזית אפילו. נכון. אוקיי, רוב הלקוחות זה טלפוני, זה מערכות כמו שלנו מאפשרות לך לעבוד בעצם לא להיות מוגבל. גם הקשר היום מול הרשויות, שוב, כמייצגים, הוא דיגיטלי לחלוטין. היום אתה יכול לעבוד עם כל פעם, זה היה הרבה יותר מסורבל, אם היה לקוח בפתח תקווה, הייתי צריך לנסוע לפתח תקווה כדי לפתוח לו תיק, כאילו, טירוף. או שהוא היה צריך להגיע אליך כדי להעביר לך מסמרים וניירות. הכל, ניירת עוד מלא, ניירות התגברנו עם שליחים ודברים כאלו, עוד מלא. אבל יש בעיה, לך תפתור את זה עכשיו מול מע"מ שהוא לא בא, אז ממש משרדים היו עובדים נורא נקודתי. אני משרד בחיפה, אני אעבוד על לקוחות בחיפה, הוא מעכו יעבוד על עכו, הוא בתל אביב יעבוד על תל אביב, וכן הלאה. ובעצם המערכת שלנו, היום בגלל שגם הקשר עם הרשויות ישתנה לחלוטין, הקשר מול הרשויות הוא נטו דיגיטלי, אז אני יכול לספק שירותים בצורה הרבה יותר רחבה. משרדים יכולים לעבוד בצורה כלל ארצית, ממש כלל ארצית, וזה משהו שמשרד, מה שנקרא שלא עובד עם מערכות כאלו, לא יכול לספק, בטח לא באיכות. אז זאת עוד נקודה, כביכול, לגבי אותם משרדים שעדיין מפחדים לעשות את הצעד הזה. איך בתוך כל הדיגיטליות והטכנולוגיה הזאת, יש גם אנושיות בסופו של דבר. אנשים רוצים לעבוד עם אנשים. אם אני עכשיו יש לי שאלה בתור לקוח קצה, או אפילו בתור משרד מייצג לאפליקציה, מה, אני צריך לשאול את ה-AI? אתה יכול לשאול את ה-AI, אבל זאת לא המטרה. ה-AI הוא כלי עזר. אוקיי? הוא כלי עזר, והוא יישאר כלי עזר לחלוטין. הוא בא להוריד עומס, כי לפעמים ללקוח יש איזו שאלה מאוד מהירה. אנחנו אולי נדבר, אנחנו מבין שאנחנו לסיים אותו. מה התמיכה של האפליקציה? אבל טיפה נדבר על האפליקציה עוד כמה דקות בסיום. אבל ה-AI הוא בא לתת לך תמיכה נדבר על תמיכה של שירות, או תמיכה... של שירות. תמיכה של שירות היא תמיכה אנושית לחלוטין, זה הכי חשוב להדגיש. שוב, אנחנו מאמינים באנשים, אנחנו חברת דיגיטל, מאמינים לחלוטין באנשים. שירות חייב להיות אנושי בסוף, חייב להיות אנושי. אנשים לא יכולים לדבר עם בוטים, אוקיי? בטח לא עכשיו, לא יודע, אולי
יפתיעו אותנו עם עוד דברים חדשים, יכול מאוד להיות בסוף אתה צריך לדבר עם הבן אדם, יש ניואנסים, אתה רוצה לדייק אותו, אתה רוצה לראות שהוא מבין אותך, הוא כבר מבין, כאילו כבר, הנציג שירות מהניסיון שלו כבר יודע, כאילו טיפה יותר איך לבנות, ועם מי הוא דיבר, הוא מכיר, כאילו, הקשר הוא אחר, אבל בסוף אנחנו מבינים חד משמעית, יש לנו שירות אנושי לחלוטין, טלפוני, וואטסאפ, מיילים, כל אלו קיימים, השירות למייצגים, לרואי חשבון וליועצי מס, הוא אנושי לחלוטין, וזמין לחלוטין. זמין לחלוטין. יש לך טלפון, תתקשר, יש לך וואטסאפ, תתקשר, אנחנו לא עכשיו, נשלח פנייה, יחזרו עליה. כאילו, יש עומס לפעמים. אנחנו לא, אתה יודע. בסוף אנחנו כבני אדם, גם בהיבט הזה, שיש עומס, יש עומס לבני אדם, בניגוד ל-AI, אז יכול להיות שיהיה נקודה מסוימת שטיפה יחזרו יותר מאוחר, אז זה כמעט לא קורה, כמעט ולא קורה, אבל השירות הוא אנושי לחלוטין, הוא יישאר אנושי לחלוטין, כל עוד אנחנו, בטח בתקופה שאנחנו הנראית לעין. בתור המייצג אני לא מקבל את האפליקציה כפלטפורמה, ויאללה, זה מה שיש, וסתדר לי לא, מה שיש בפנים. כל הזמן יש איתך מישהו. כל עניין יש שירות, המערכת מאוד פשוטה לתפעול, אבל תמיד יש שירות גם לעניינים מקצועיים, גם לפעמים אתה רוצה כמייצג להגיד לי, רגע, אני רוצה שתשפרו פה, תעשו שם, אנחנו מאוד בעד. גם בליווי הכוונה לתפעול, לצורך העניין הגעתי ממערכת אחרת, ואני רוצה להגיע למערכת שלכם, בגלל מחיר, או בגלל פיצ'ר, או בגלל סיבה כזו אחרת. מה שאפשר, המטרה שלנו, כן, לתת לך את השירות, להביא אותך, אם צריך איכשהו, מה שאפשר לעזור, אנחנו עוזרים, מה שאנחנו בתחום, בהישג ידינו, ואנחנו יכולים לעזור לך, כן, אנחנו לא נברח מזה. יש דברים שקשורים למערכת אחרת, לפעמים גם מבקשים לעזור על מערכת אחרת, אנחנו לא מכירים את המערכת האחרת, אנחנו לא עובדים שם. הרבה פעמים זה קורה, שאתם מבקשים לך, רגע, איך אני עושה שם משהו? זה קושי אחר, אבל כן, השירות הוא תמיד זמין. אז דיברת על הערך שלנו אל מול המשרדים האחרים. אוקיי? לא המשרדים האחרים, המערכות האחרות, או באופן כללי, האפליקציה שלנו היא מאוד רחבה. היא מאוד רחבה. היא לא רק אפליקציה לשליחת מסמכים, אפליקציית לקוח אני מדבר. שוב, אנחנו מדברים על שתי מערכות. יש את המערכת של הרואה חשבון, מצד אחד, יש את האפליקציות של הלקוחות שלו. אוקיי? האפליקציית לקוח יש בה המון כלים היום, מודולים, לייצר ערך כמה שיותר גבוה ללקוח שלך. אז דיברנו על זה שיש סוכן AI גם ללקוח, בעצם גם באפליקציה יש סוכן AI, שיכול לתת ללקוח קצה שלך כבר מענה ראשוני על כל מיני בעיות, ממאגרים שוב שהם יותר איכותיים, יותר מזה הרואה חשבון גם יכול להקים מאגרים. היום רואה חשבון אצלנו במערכת, יכול להקים מאגרים ולאמן את ה-AI ללקוחות שלו בלבד, כאילו זה מסוכן רק ללקוחות שלו בלבד. אוקיי, אני יכול, רואה חשבון X, רוצה, מה שקרא לשדרג, לשפר את ה-AI לנושאים מסוימים, הוא יכול, וזה יהיה רלוונטי רק ללקוחות שלו, זה לא ילך בפריסה רחבה. אז יש את ה-AI ללקוחות קצה, יש את כל המחשבונים, אוקיי, שוב, מעל 20 מחשבונים בתוך האפליקציה, שלקוח קצה רוצה עכשיו לדעת כמה להפקיד לקרן השתלמות, הוא יכול, כאילו, הוא לא צריך לשגע אותך על זה, זה חוסך זמן משרד, עכשיו הוא יכול, והוא יודע שהוא קיבל זה מהרואה חשבון שלו. אוקיי, שוב, הוא לא עובד, הוא עובד באפליקציה של הרואה חשבון, שהוא יודע שהרואה חשבון הביא לו אותה, שמסוכנת עם הרואה חשבון, או היועץ מס. הרואה חשבון מתקדם. הרואה חשבון חוסך לעצמו הרבה, שוב, הרבה התעסקות עם דברים שוטפים, שבסדר, הם רלוונטיים, אבל אני יכול להוריד ממני משהו, הלקוח קיבל את הערך הזה, את השירות הזה, ברור שאם משהו לא יהיה ברור, אז תפנה לרואה חשבון או ליועץ מס, הוא יסגור לך את הפינה יותר, אבל זה כבר נותן לזה משהו. אז שוב, מעל 20 מחשבונים שקיימים מתוך האפליקציה, יש חתימה ירוקה, אתה יכול, הלקוח קצה, יש לו ממשק להחתמת הלקוחות שלו, או מה שהוא לא רוצה, כממשק של חתימה ירוקה. יש כמובן חשבוניות, יש כמובן סליקת אשראי מתקדמת, כולל הוראות קבע ודברים כאלו, כרטיס ביקור דיגיטלי, המון ממשקים, באמת הרבה מאוד ממשקים, המון דוחות, המון פילוחים של דוחות, ובעיקר טיפול מאוד נוח. טיפול מאוד מאוד נוח, אז בעצם לקוח שמקבל את האפליקציה, הוא מקבל ערך, הוא לא מקבל סתם את הממשק, זה לא גימיק, אין פה שום גימיק. לא בצד של הרואה חשבון, ולא בצד של הלקוח. יש פה ערך אמיתי, לעבודה הרבה יותר איכותית, הרבה יותר טובה, הרבה יותר שקופה, שממקסמת גם את המשרד, וגם את הלקוח שצריך להבין מה הוא מנהל, שצריך להכיר מספרים באמת, ולא להגיד, הרואה חשבון שלי. צריך לראות, אתה רוצה לנהל עסק, תראה מה קורה.
אתה חייב לראות מה קורה, אתה חייב להכיר את המספרים. זה one stop shop. כן, זאת המטרה העיקרית שלנו, לייצר ערך לכל אחד, ערך אמיתי, ובמחיר הוגן. ואני מדגיש את זה. אנחנו באמת עובדים בזה, שהמחיר יהיה הוגן, כי אנחנו מבינים שאנחנו רצים איתכם לאורך זמן, זה לא משהו שמתחלף תוך יום-יומיים, זה לא לעשות סיבוב וכמה הרווחתי ויאללה, נמשיך הלאה, כדי לעשות את האקזיט, כדי לעשות את הלא יודע מה מימו. אנחנו רוצים, מה שנקרא, להרוויח ביחד ולאורך זמן, ואנחנו רוצים לייצר גם ערך מאוד ייחודי ומעניין, וגם תמחור שיהיה מאוד מאוד נוח, ותואם את מה שהמשרד בעצם מקבל, אבל בצורה שהיא לא כבר חונקת אותו, בעצם שהוא לא יעבוד בשבילנו, כאילו. מדהים. גם איזה תדמית זה יוצר למשרד אל מול הלקוחות. הוא בנפיט בסופו של דבר, עומדת מאחורה, היא כלומר, זקופה לזכות המשרד המייצג, כן? בתור לקוח קצה שמגיע לעבוד עם המשרד המייצג, ונותנים לי את האפשרויות האלה, התדמית הזאת הולכת אוטומטית לתוך המשרד המייצג. חד משמעית, המשרד שלי עובד ככה, המשרד שלי עובד בצורה אחרת, המשרד שלי הביא לי משהו. או כן, נותן לי משהו, אני מראה אני יושב באיזה מקום בסיטואציה, ואני פותח את האפליקציה שהרואה חשבון הביא לי, ומראה להם, חבר'ה, הנה עכשיו אני... זה הרואה חשבון שלי, זה הרואה חשבון שלי. בדיוק. איפה הרואה חשבון שלכם? מדהים. איפה הרואה חשבון שלכם? באיזה מייל? איפה הוא נמצא? אצלי הוא נמצא פה, מעבר לקשר שלי איתו, מעבר לכל מה שהוא נותן לי, הוא גם נמצא לי פה, הוא גם כאן קיים לי, וזה ערך אדיר. מכל כיוון. ערך אדיר, חד משמעית. מכל כיוון. ערך אדיר, ושוב אני אומר, זה ערך אמיתי, זה באמת ערך אמיתי, זה באמת פשוט נדרש. אתה מנהל עסק, אתה חייב להיות מחובר למספרים שלך. אתה חייב. אתה רואה חשבון, אתה חייב לעבוד בצורה מסוימת, מאוד מסודרת ומאוד מבוקרת. השקיפות הזאת שלפעמים פוחדים ממנו, אוקיי? אין מה, אי אפשר להתחבא. יש משרדים שפוחדים מהשקיפות הזאת, שיגידו, אני לא רוצה את השקיפות, אני לא רוצה שהלקוח יראה מה מימו. זה טענה שכבר לא יכולה להיות קיימת, מה שנקרא. אתה לא יכול להיות, כאילו, כי מקבלים את זה כבר. זה כבר קיים, זה כבר רץ, וזה ראוי שזה יהיה קיים גם. ראוי שתהיה שקיפות, אין מה להחביא. נכון. אם יש לך מה להחביא, זאת בעיה אחרת. נכון. בתור משרד מייצג, יש לי אפשרות להתנסות בממשק? ברור. חד משמעית. להוריד את האפליקציה? אתה פונה למשרד, עושים לך כל הדרכה כדי להבין מה יש, כי יש הרבה. אז כדי להבין מה יש, עושים לך הדרכה מסוימת, וכן, אתה יכול לבוא, להסתכל. שוב, אמרתי, גם אין שום מחויבות. הגעת, לקחת, לצורך העניין, אחרי חודש החלטה שלו, לא מתאים, תודה רבה. לא תמצא מישהו שיגיד לך, בבנפיט גזרו אותי. לא תמצא, אני מבטיח. לא תמצא מישהו כזה שלא קיבל, או לא יודע מה. מרגיש שאתם עושים את הדברים, קודם כל בצורה טכנולוגית מתקדמת ביותר, אבל גם בצורה אמיתית, כנה. ואני חושב שבמיוחד בתחום כזה של כספים, כן, שהלקוח קצה לא תמיד מבין את כל העניינים המיסויים או הכלכליים, הוא בסוף של דבר רוצה לעבוד ולהתפרנס. הוא צריך שקט במי שמנהל לו את הכסף. ונראה שאתם נותנים הרבה שקט לכל צד, גם ברמת הטכנולוגיה, גם ברמת השקיפות, גם למשרד המייצג וגם ללקוח קצה. וזה מדהים, אני לא... זה כאילו... שלם. למה יש כאלה שעוד לא שמה? כי כל דבר הוא תהליך. כל דבר הוא תהליך. דיברנו על זה, יש כאלו שלוקח להם זמן להתנער ממה שהם רגילים. יהיו שם. גם מי שלא שמה, ברוך השם מספיק כבר שמה, אוקיי? באמת שיש מספיק כבר שמה, גם אצל המתחרים. אוקיי, מתחרים טובים. שוב, דיברנו על בידולים ושמה, אני שם את זה בצד. מתחרים טובים והם כבר שמה, זה גם בסדר. אבל ברור שכולם יהיו שמה, כאילו. ברור שהכל יהיה בסוף. מערכות מייצג לקוח, כאילו, זה מה שירוץ, כאילו, זה הפתרון היחיד בעצם, האמיתי והאיכותי. מקווים שזה יהיה אצלנו ולא אצל אחרים, אבל גם להם, כאילו, באמת מפרגנים להם. מה צופה לנו בעתיד בתוך המערכת? יש המון דברים שאני דווקא לא הייתי רוצה להיכנס לכל מה שצופה. בסוף, השורה אולי התחתונה מטרה שלנו להיות 360. מערכת של 360 לרואי חשבון וליועצי מס, למייצגים, לתת באמת המעטפת המלאה, וגם ללקוחות שלהם לתת מערכת שהיא הרבה יותר מלאה.
אוקיי, אבל באמת 360, אם משרד יודע כאילו, אם מה עובד היום, אז בסופו של תהליך, לתת את כל לשם מכוונים, אני ככה מעריך שזה עניין של 1.5 שנה כזה, 2 להגיע להכל, אולי יותר, אולי לא רוצה, אבל יש זמן, אבל זאת בעצם המטרה, בדיוק, עובדים על זה. בטווח הזמן המאוד קצר, ומשהו שהוא מאוד רלוונטי וחשוב, העניין הזה של הכפולה. עד היום בעצם נתנו מענה בעיקר לחד-צידי, חד-צידי זה בעצם עוסקים מורשים, עוסקים פטורים, עצמאיים, שהם לא חברות בעם, ובעצם אנחנו אומרים בסוף שנה, תחילת שנה, להשיק מערכת שהיא מערכת כפולה, שהיא תיתן בעצם פתרונות גם לחברות בעם, גם פה בניגוד למתחרים, נקרא, אחרים שגובים פר תיק, אנחנו ניקח את זה במחיר של מודול, מחיר שהוא מאוד מאוד נוח, אוקיי, מחיר של 125 שקלים, לכלל הלקוחות שלך, אוקיי, פשוט מוסיפים עוד מודול, עובדים בכפולה, יהיה תקופה של בערך 3-4 חודשים של הרצה ללא עלות, שיכולים פשוט לגעת, להסתכל, לראות, כן טוב, לא טוב, להחליט אם בא להם, לא בא להם. מדהים, לא רק שהתחייבות תחו גם כאילו 3 חודשים. תנסו, אנחנו לא, באמת אני אומר, כשאתה נותן משהו, אתה לא צריך לפחד כאילו. אם זה לא טוב, זה לא טוב, אין לי מה להיכנס איתך בכלל, זה לא המשחק שלנו. אם זה טוב, אני לא מפחד, פשוט לא מפחד, אני אקח, כאילו, הסיכוי שלא תרצה אחרי שתשתמש, הוא יחסית מאוד, מאוד נמוך, אנחנו מכירים את זה. בטח לקוחות קיימים שלנו, כדי שיקבלו את המודול הזה להתנסות, לתקופה של מספר חודשים. כמובן שהגרסה הראשונה שתצא, היא תעבור עוד מה שנקרא המון שינויים ופיתוחים ועדכונים שאנחנו כבר היום יודעים עליהם. והתאמות שאנחנו כבר היום יודעים כאילו, מה אנחנו עוד צריכים לעשות. גם השוק עצמו משתנה, הצורך משתנה. כן, אבל גם היום אנחנו יודעים איזה דברים אנחנו עוד הולכים להכניס, דברים שהם יהיו באמת מהפכניים. אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים עוד לעשות, ומה יהיה. אבל כבר גרסה ראשונה שהיא תיתן מענה ראשוני הולם, אז בתקווה כבר בתחילת השנה, בתחילת 2026, במחיר שהוא אחר, שהוא בנוי אחרת, שלא בנוי פר לקוח, ולא בנוי על פשוט כמודול. לרוץ עם המשרדים קדימה. בדיוק, זה דרך אגב תמחור של המערכות היותר ישנות. המערכות הישנות הם מוכרים לך מודול. אומרים לך, קח מערכת, תעבוד עם כמה לקוחות שאתה רוצה. אוקיי, ישנות, הן עדיין קיימות, אני לא מספיד אותם חס וחלילה, אבל הן מוכרות מודול, הן לא פר לקוח, המערכות החדשות בעצם מוכרות פר לקוח, אנחנו שילוב ביניים כזה, אנחנו קודם כל יש לך את המודולים שאתה יכול לעבוד בצורה מאוד שוטפת ומלאה, אתה יכול לעבוד, עם המודולים אתה יכול לעבוד בצורה מלאה, אתה יכול פשוט לעבוד ככה, אתה יכול טיפה לשדרג פר לקוח לפי הצורך של הלקוח הזה, או הלקוח הזה. זה הקונספט, זה הרעיון ברמת התמחור אצלנו. מדהים. אלירן, היה מרתק. אני חושב שהמוצר, בלי להיות רואה חשבון, ולא להיות מסר מייצג, אבל להיות כן הלקוח קצה, שעובד. זה חשוב להדגיש. אני עובד עם המשרד. אתה לא לקוח שלנו, כי הוא לא לקוח שלי. נכון. ואתה לקוח... אני לקוח של ווי בנפיט, משרד אחר, בעקיפין. בדיוק, כן. התברר שאתה לקוח של ווי בנפיט תוך כדי הזה. בעקיפין, לפני זה עבדתי עם רואה חשבון, בצורה של אני מרכז את החשבוניות, סוף חודש שולח, ברמת התיקייה, ברמת המייל. היום אין לי טיפול. חשבונית משגר. קבלה משגר. אני עוד לא עובד ברמת ההכנסות שם, אני עובד עם מערכת חיצונית. אבל זה פשוט שינה לי את כל מה שהכרתי לגבי להתעסק בהוצאות ולחפש להביא הוצאות בסוף החודש. ומה היה קורה אם אתה צריך לעבור לרואה חשבון אחר? היום, שלא. חייב שיהיה לו מערכת כזאת. בדיוק. חייב שיהיה לו מערכת כזאת. אין סיכוי שאני עובר למקום אחר. כאילו... חייב. הדרישה של הלקוחות קצה שלי, בתור אחד שעובד עם משרדים, של רואה חשבון, השתנתה לגמרי. תן לי נוחות. ושקיפות, זהו, אני לא צריך כלום. אם אתה מרוצה, עשינו את שלנו. לגמרי. שיהיה בהצלחה בהמשך הפיתוחים. תודה שלך. עוד נתראה. תודה רבה. מוצר מדהים. תודה.